הרגע יו אמן שיז אין פלד יו דר סתם מן המידבור נו נביא לראות על פסט נעמתיח או לראות על העסקים נו מי קמן עושה זה מבישן סטייפ או ארש לזח מילם את הזר ריבוע ממך תפר אותה תעשה את זה בעברית נו נונב נו בן אדם נמצא במדבר ויש לו סכין ואבטיח טוב מה יותר מזה הוא צריך? הוא רוצה לנצל את המיטב באבטיח וליהנות מזה בוא אני אלמד אתכם שיטה מעניינת פשוט מוצאים את זה אחד, שניים אוקיי? זה הפעולה הראשונה אבל אני משאיר את זה אוקיי? עכשיו, אחד, שתיים, שלוש אחד, שתיים אחד אחד, שתיים חיים, חיים, חיים.